אתמול בכנסת הצעה לסדר לקראת הצעת חוק להכרה ברצח העם הארמני. ההצעה הזו לא נחסמה על ידי משרד החוץ, וזאת בפעם הראשונה, אם אינני טועה, ונמצא איתנו עכשיו חבר הכנסת אמיר אוחנה, הליכוד, מיוזמי החוק, יחד עם איציק שמולי. שלום. בוקר טוב שרה ובוקר עול המאזינים. אז קודם כל אולי נזכיר למאזינים, הטורקים במשך כל השנים מכישים את מה שמכונה במסורת הארמנית הפשע הגדול, רצח העם שביצע האימפריה העות'מאנית במהלך מלחמת העולם הראשונה, שאז בערך מחצית מהאוכלוסייה הארמנית בטורקיה נספתה בדרכים נכון, שונות, נכון? נכון? אז מה לא אומרת הצעת החוק? לא רק שהם מכישים זאת, הם גם דואגים להרע את יחסיהם הדיפלומטיים עם כל מדינה מתוך 29 מדינות עד כה שכבר הכירו בכך. וצריך בסוגריים לומר, ארצות הברית הגדולה איננה ביניהן, אבל 48 מתוך 50 המדינות בארצות הברית כבר הכירו באופן רשמי ברצח העם הארמני. ואיך הם הראו את היחסים הדיפלומטיים לדוגמה? בדרגות שונות, את יודעת. נגיד הוותיקן. זה כמובן ניתוק יחסים דיפלומטיים, אבל זה לא קרה הרבה. והורדת דרג הנציגות או החזרת השגריר להתייעצויות, יש דרגים שונים. אבל היות שהיחסים בינינו לבין טורקיה הם בשפל, אני חושב של הרבה שנים, אנחנו חושבים שזו שעת כושר לעשות את מה שאין מחלוקת, אני לפחות לא שמעתי על מחלוקת שהוא נכון וצודק היסטורי. כן, אז תשמע, הטענה כלפיכם אמיר אומרת ש... ובעצם באופן מסורתי נקרא לזה כך, במשך השנים דווקא ההצעות האלה הגיעו משמאל, ושפתאום בימין נזכרו בזה כדי לנקום בטורקים, ושהרצח עם לא יכול להיות מטבע עובר לסוחר. אז מה, אני לא יודע מי טוען כך, אבל הטענה הוא לא נכונה היסטורית. רובי ריבלין למשל איננו היה איש ליכוד, וגם הוא תמך משנים רבות בהכרה ברצח הזה, למיטב ידיעתי היו גם נוספים, אם כי אני לא זוכר את שמותיהם, אבל היו נוספים גם הימין. זה באמת לא עניין של ימין-שמאל. אבל מה שבלם את ההכרה הזו עד כה, היו העניינים הדיפלומטיים, היה רצון לא לפגוע ביחסים עם טורקיה, שהיא בכל זאת, בואי נזכור, מעצמה אזורית, יש שלוש מעצמות באזורנו, זה טורקיה, זה איראן וזה אנחנו. מעצמות אני מתכוון כמובן ברמה האזורית, הכל יחסי. ובאמת זה נבלם לאורך השנים, גם כשהיוזמה הגיעה מימין וגם כשהיוזמה הגיעה משמאל. אבל אנחנו חושבים שזה נכון וצודק היסטורית, אגב על זה אין מחלוקת. אלא שעכשיו זה גם נכון דיפלומטית. אני חושב ש... אבל אתה יודע, התמונה לא השתנתה בהרבה. זה לא שאומנם היו לנו יחסים טובים עם טורקיה בעליות ומורדות, זה לא היה בגלל שמאוד אהבנו את הטורקים, אלא מפני שיש אינטרסים משותפים בשתי המדינות, והתמונה הזאת לא השתנתה, האינטרסים נשארו. את אומרת, התמונה לא השתנתה הרבה, ואני לא בטוח. אני אומנם מבקר את הממשלה הטורקית כבר הרבה זמן, אבל אני חושב שכן הגענו לאיזה שפל שלא היינו בו, אפילו בתקופת המרמרה, כן, 2010-2011, ואני מדבר כמובן על נקיטת צד מאוד מובהקת וברורה לצד החמאס, אני מדבר סביב האימותים האחרונים בגדר, ונגד ישראל. טורקיה גם מאפשרת לחמאס לפעול משטחה בין מפריע, וכמובן ההשפלה של הגורמים הדיפלומטיים שלנו, הישראלים והגירוש שלהם. אז התמונה השתנתה ביחסים בינינו, והם הפכו להיות... התמונה לא השתנתה, זה נכון. נכון, אבל גם התמונה שישראל רוצה לנסות לא לקרוע לגמרי את היחסים עם טורקיה, אלא כן לשמור על איזשהו קשר, היא לא השתנתה. לא, כן, תראי, אני לא קורא לחיל האוויר להפציץ באנקרה, ולא קראתי לניתוק יחסים עם טורקיה. מדובר בצעד נוסף מתוך סט הכלים הדיפלומטיים שיש למדינה כלפי רעותה, במקרה הזה טורקיה. ואני חושב שזה צעד אומנם מבחינת טורקיה קשה, חמור, אבל מידתי בהקשרים שלנו הישראלים. ועזבי שהוא נכון וצודק היסטורית, זה תמיד היה נכון. כן, אגב, הטורקים לא רוצים להכיר בגלל... כי הם לא רוצים הצהרתית להכיר בזה, או שלארמנים יש דרישות של פיצויים? אני מניח שמדובר בשילוב של השניים, אם כי אני מודה שלא שוחחתי עם גורמים טורקיים דווקא על המניעים לאי ההכרה. גם אני מניח העניין התדמיתי, כן, אף אחד לא רוצה להיות מתויג כרוצח עם, וגם בוודאי שיהיו שאלות של פיצוי. תראי,
השואה שקרתה לעם יהודי במלחמת העולם השנייה, שהייתה אירוע חמור בהרבה מאלף ואחת סיבות ואלף ואחת גורמים, לפחות זכתה להכרה רשמית א' של כל אומות העולם, וב' של גרמניה, של המבצע, של מי שביצע את הפשע הזה. הכרה, לא רק הכרה דקלרטיבית, הכרה גם בדרך של ניסיון לעזור לקורבנות כמה שאפשר, כן, למדינת ישראל הצעירה אז, ולקורבנות השואה, לניצולי השואה, וגם בדרך של חינוך הדורות הבאים, ואני חושב שלימודי מורשת השואה בגרמניה הם שניים אך ורק לישראל. כן, אז כאמור, בעצם מה השלב הבא בהצעת החוק הזו? קודם כל, הצעת החוק הוגשה כאמור על ידי איתי שמולי ועל ידי בשבוע שעבר. זו הצעת חוק שקוראת לממשלת ישראל, למדינת ישראל, להכיר באופן רשמי ולציין באופן רשמי, באותו יום אגב שמקובל בכל המדינות שמכירות ברצח העם הארמני, להכיר ברצח הזה. אני מצפה שהחוק הזה יעלה במהרה, לכן גם שוחחתי עם ידידי יושב ראש ועדת הכנסת מיקי זוהר, כדי לקבל פטור מחובת הנחה ולהביא אותו במהרה לפני הממשלה, אני מניח בשבוע, שבועיים הקרובים. מעניין. והממשלה תצטרך להכריע. אוקיי. הצעה לסדר של אתמול היא לא מהלך אופרטיבי, בסך הכל להעלות הנושא על סדר היום, שזה מבורך, אבל זה לא מהלך אופרטיבי. חבר הכנסת אמיר אוחנה, הליכוד, תודה רבה לך. תודה לך, שר, יום טוב. יום טוב, לעניין הבא, ראש